חוקי התנועה של ניוטון. אייזק ניוטון היה מדען בריטי שחי בין השנים 1642 ו-1927. הוא פיתח את שלושת חוקי התנועה הבסיסיים ופרסם אותם בשלושה כרכים שנקראים פרינציפיה מתמטיקה. תגליותיו של ניוטון עזרו להתחלת מהפכה מדעית והובילו להבנה בסיסית כיצד גופים נעים בחלל הפיזי. החוק הראשון של ניוטון, חוק ההתמדה. גופים יישארו במנוחה או ינועו במהירות קבועה בקו ישר, אלא אם כן יופעל עליהם כוח חיצוני ללא איזון. למשל, כאן יש לנו 3 כדורים על השולחן במצב מנוחה. כוח המשיכה מושך את הכדורים כלפי מטה, אבל הוא מאוזן על ידי הכוח של השולחן שדוחף אותם כלפי מעלה בכיוון ההפוך, הכוח הנורמלי. שני הכוחות האלה מאוזנים בדיוק, וכל עוד הכוחות מאוזנים, הכדורים יישארו במנוחה על השולחן. פה יש לנו כדור שיפעיל עליהם תכף כוח בלי כוח נוסף שמאזן לכיוון ההפוך. הכוח מפר האיזון שיפעל על שלושת הכדורים גורם להם לנוע. הכדור החיצוני פוגע בכדורים, משנה את מצב התנועה שלהם. הנטייה הטבעית של גוף להישאר במנוחה או במהירות קבועה בקו ישר נקרא התמדה. החוק השני של ניוטון, חוק הכוח, מסה ותאוצה, ראינו אותו כבר בשיעור שעבר. התאוצה של גוף תלויה במסה שלו ובגודל הכוח המופעל עליו. כאשר כוח ללא איזון פועל על גוף, תנועת הגוף משתנה. קצב שינוי המהירות עם הזמן נקרא תאוצה. התאוצה תלויה בשני משתנים, מסת הגוף וגודל הכוח המופעל עליו. בדוגמה זו, הדמות התלת-ממדית מייצגת כוח המושך משקולת של 50 קילוגרם. על ידי שימוש במלוא כוחו, העוצמה אין לו בעיה להתגבר על הגוף בכיוון כוח המשיכה שלו. אם המסה מוכפלת על מנת להאיץ באותו קצב, עליו להפעיל כוח כפול. הדמות כאמור מושכת כבר במלוא העוצמה, כך שמה שקורה, הוא יכול להאיץ את הגוף בחצי מהקצב הקודם, כפי שניתן לראות מקצב ההתקדמות שהואט. היחס הזה בין כוח, מסה ותאוצה הוא המקור לאחת המשוואות החשובות ביותר בפיזיקה, F שווה ma, כוח שווה למסה כפול תאוצה. החוק השלישי של ניוטון, חוק הפעולה והתגובה. לכל פעולה יש תגובה שווה ונגדית. דוגמה לחוק השלישי היא מנוע הטיל. דיברנו על מנוע רקטי. התבוננו בגזים הלוהטים היוצאים מהמנוע הרקטי של החללית. אם זו התגובה, מה התגובה השווה והנגדית? זה נהיה ברור ככל שהחללית מתרוממת לשמיים. התגובה לגזים שיוצאים מהמנוע ועפים כלפי מטה היא דחיפת החללית בכיוון הנגדי כלפי מעלה. בכל מקום שנתבונן החוקים האלה מתקיימים על ידי סביבתנו. אם תשימו לב, תוכלו לראות כיצד אתם משתמשים בכוחות אלו בחיי היום-יום.